אז מה קורה חברים כאן אליי בסרטון היכרות שלי. אני אילי גטאון, בן 10, משחק, גר באשקלון. זה ערוץ של גיימינג. ותגידו לי כמובן אם אתם רוצים שאני אעלה בכל יום. אל תשכחו לתת לי מנוי. אני רוצה שהסרטון הזה יגיע גם ל5 לייקים. שהסרטון הזה יגיע ל5 לייקים. מטרה קטנה, אני יודע, זה קל. כן, רק רוץ מתחיל אז אני לא אתחיל להגזים. וכן, טוב, ביי. זה היה אני, ששמי אילי, כמו שאמרתי.